אגג מלך עמלק חי, ואת כל העם החרים לפי חרב. מה קורה, שאול? הכל טוב? הכל סוכר. הרגנו את כל העמלקים, רק אתה נשארת. יופי. יאללה, בוא נגמור עם זה. מי אמר שזה חייב להיגמר ככה? זה יכול להיגמר לגמרי אחרת. לא, זה לא. אפשר לעצור את מעגל הדמים הזה. לא, אי אפשר. הרי בסופו של דבר, מה כולנו רוצים? לחיות חיים נורמליים. אנחנו לא. כולנו בני אדם. אתם לא. זה לא שכל מה שאתם רוצים זה רק לשחוט אותנו. זה כן? לא קראת את אמנת העמלק? אני מאמין שהגיע הזמן לבנות גשר בין העמים. ואז נזרוק אתכם מהגשר. שלום זו לא מילה גסה. זין שלום. גם דו-קיום לא. אין לכם זכות קיום. אנחנו יכולים לחלק את הארץ הזאת בינינו. כן, אנחנו מהנהר עד הים, אתם לים. הרי גם אתם אוהבים את הילדים שלכם. אני שונא אותם, החיים שלי היו מושלמים עד שהם נולדו. בואו נשיר ביחד את שיר לשלום. תנו לשמש לעלות. מה זה הרעש הזה? שמואל! שאול, מה זה, עוד לא הרגת את הגג? גם אני בהלם. בוא'נה, אתה הסתבכת איתו, כי הוא חזק מאוד בטנטרום של זכור את אשר עשה לך עמלק. בסדר, שמואל, זכרתי מספיק. הגג ואני מנסים לבנות פה משהו חדש. אם אנחנו נחיה כל הזמן רק מסבב לסבב, איזה מין עתיד יהיה לנו? איזה מין עתיד יהיה לילדים שלנו, לנכדים שלנו, לנינים שלנו? לא שמעתי את הסוף, הוא צעק לי בדיוק באוזן. אתה יודע מה הבעיה שלך? שאתה לא מקשיב לא לי, לא לאלוהים ולא להגג. מה אתה חושב? לא שמעתי קודם את כל מה שהוא אמר. אז למה לא הרגת אותו? כי אני מאמין בבני אדם. כי אני מאמין שהשאיפה לחיים היא חזקה יותר מהכל. ואני מאמין שבסופו של דבר, אם אנחנו רוצים שקט, אז שלום זו הדרך הבאמת יחידה. פה הטעות שלך. עכשיו יש שקט, נכון? למה? כי הוא מת. אני לא מת. זאת הדרך היחידה לפתור את הדבר הזה. לא פתור. אין יותר עמלק, הוא לא יחזור. אני אחזור.